שלום לכולם, אנחנו הולכים ללמוד קיפולי נייר קוואקוע. מקפלים, דף רגיל. רגיל, אתם יכולים איזה דף שבא לכם. רואים? לחצי, זה קל, נכון? מעדקים. את החצי הפתוח משאירים למטה. את החצי הסגור משאירים למעלה. מקפלים משולשים קטנים או גדולים, איך שבא לכם. אני מקפלת גדולים. אם אתם לא יודעים לקפל קטנים, אז אני יכולה להראות לכם, אבל כבר עשיתי את הגדולים. טוב, אז קיפלתי. יש לנו חצי דף כאן, מקפלת, מעדקת למטה, הופכת. אתם לא חייבים לקפל את המשולשים, אני נוהגת לקפל אותם, כי זה יותר קל ככה, תעשו מה שבא לכם. ואת המשולשים האלה לא מקפלים, אבל אתם יכולים לעשות מה שבא לכם, זה יוצא אותו דבר. ואני גם נוהגת לא לעשות את זה, אותו דבר, שוב. מקפלים, לא עד הסוף, רק שתדעו. אם אתם רוצים זה יוצא אותו דבר עד הסוף, אבל אני גם נוהגת לעשות לא עד הסוף. מקפלים שוב אותו דבר כמו שהראיתי לכם. כאן יש ריבוע, זה נכון, אבל זה לא מפריע. אז מקפלים, מעדקים, יוצא לי ככה. טוב, אם אתם רוצים תציירו, יש לי כבר קנטושים לידי. אני מציירת, תכף תראו איך זה יוצא. רק שתדעו, אני מציירת יפה. אז אל תדאגו אם אני אצייר לא יפה בעיניכם, בעיניים שלכם. אל תדאגו אם אני מציירת לא יפה. מציירת יפה, עין אחת גדולה, עין אחת קטנה. יפה? אם לא אהבתם, יש לי עוד מלא ציורים. אני יכולה להראות לכם את היצירות שלי. אני עושה עכשיו שפתיים. השפתיים יוצא לי טוב. שפתיים יפות, אה? טוב, בואו נעשה ריסים. בואו נעשה את הריסים השניים. נקווה שתאהבו את זה. יפה? אני חושבת שאהבתם יותר את זה. אני אתקן את זה קצת. יופי. עכשיו אתם אוהבים בדיוק את זה. טוב, ביי!